רבנו חיים ויטל מביא בשם ריבו הארי הקדוש מעשה שאני חושב שאחרי המעשה הזה מי שישמע אותו יהיה רגוע מאוד איך הקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו במקרים הכי קשים. יוסף והאחיו הצעיר יצאו בליל שבת מבית הכנסת בדרך לבית אמם לברך אותה בשבת שלום. הכיסא היה פנוי בראש השולחן, כיסא אביהם שהלך לעולמו לפני שנתיים. אמא ישבה כדרכה על הכיסא ועינה בספרה, משתדלת בכל כוחה להסתיר את הדמעות שזלגו מעיניה ללא הרף. שוב את בוכה, אמר לה יוסף בנה, צריך להיות גבול לדבר. היום שבת קודש ואסור להצטער, ובורא עולם ודאי שלא רוצה בכך, כי בשולחן ערוך כתוב שלושה ימים לבכי, ואת מראה שאת לא מסכימה לרצון הבורא. אני מבטיחה שאני אשתדל לשמוח בכל כוחי. הלכו לישון בשעה מאוחרת, והנה בחלומה מרחוק ראתה מגרש גדול מגודר בגדר מוזהבת, בתוך זה היא רואה יהודים מלובשים צבעי בגדי צבעונים בשורות ולומדים תורה. השיעור נגמר והיהודי שאמר את השיעור התקרב לעברה, ופתאום הכירה רחל את בעלה. מדוע הלכת ממני בגיל כה צעיר? השיב לה בנעימות, דעי לך, העולם שבו את חיה הוא כמו ארץ גזרה שלשם נשלחים האנשים בכדי להשלים עניינים מסוימים או לסבול על עבירות שעשו מקודם. העולם האמיתי הוא כאן. דעי לך שכבר שהייתי פעם בעולם לפני שהכרת אותי, הייתי גאון וצדיק גדול, אבל לא רציתי לשא אישה ולהוליד בנים שלא יפריעו לי מלימודיי. כשהסתלקתי מן העולם נתנו לי רשות של ישיבה בגן עדן, והתחלתי לעלות במעלות עליונות, וכשמצאו שלא נסעתי אישה ולא הולדתי בנים, נשלחתי לעולם שוב כדי לשא אישה ולהוליד בנים, ונסעתי אותך לאשתי. כשנולד ילדנו השביעי קראו לי לשוב לגן עדן, לישיבה שלי שבה חיכו לי כולם. גדולה זכותך שאני בעלך, כי יש לי כאן שם טוב, וכשיבוא הזמן נחיה שוב ביחד בעונג בעולם הזה. הוסיפה לשאול אותו, מדוע יוסף שלנו אינו מצליח בעסקיו? השיב לה בעלה, בוודאי את זוכרת את הדין תורה שהיה לי יוסף עם יהודי אחד. יוסף זכה בדין, אבל מכיוון שציער את היהודי רצו לענישו בעונש חמור. אני עתרתי בעדו וביקשתי שיתנו לו רק 4 שנים קשות בעסקיו. בעוד שנה תיגמר תקופת העונש ויתחיל להצליח. שמעתם? 4 שנים ייסורים בגלל שהוא צעיר יהודי אפילו שהוא זכה בדין. ומה עם דוד שלנו? הרי כבר מלאו לו 24, ועדיין אין מציעים לפניו שום שידוך, וגם אין לי את ההוצאות בכדי לחתן אותו. חייך בעלה ואמר, הסיבה לכך שבת זוגו של דוד איחרה לבוא לעולם, עכשיו היא רק בת 13 וגרה בארץ אחרת. בעוד 5 שנים היא תבוא אל עירכם, תתחתן עם דוד וגם תביא את כל ההוצאות של החתונה. אז אמר לבעלה, ראית שכל הקושיות שלך יש להם תירוצים? אין הבורא אינו יוצר שום רע, וכעת עליי לחזור לשיעורי. התעוררה משנתה כאילו נולדה מחדש, אבן כבדה נגולה מעל לליבה, והיא קיבלה את התנחומים. אתם שומעים איך העולם מתנהל? אנשים לא מבינים כלום, חושבים שמה שרואים לא מובן, דברים סתומים, איך זה הולך? מה היחס בין אנשים? אף אחד לא מבין שום דבר. אבל צריך לדעת, יש חשבון בשמיים על כל מקרה ומקרה, על כל דבר ודבר. אדם צריך לדעת שאין דבר שהוא לא פתיר על פי האמת, רק צריך סבלנות. פעמים זוכים לראות, פעמים לא זוכים לראות. לפעמים זה יקרה רק אחרי
שמסתלקים מן העולם. הסיפור הזה זה מעשה שהיה. הוצא מתוך כתבי רבנו חיים ויטל זכר צדיק וברכה, שלמד אותו אצל רבו הגדול הארי זכרונו וברכה. אם היינו יודעים כיצד הכל פועל, לא היינו מצטערים לעולם.